מרגרינות של מחמאה, רגיל, הכל פרווה. טוב מאוד. פרווה מחמאה, כי זה מתכון פרווה שאפשר לאכול אחרי שאתה אוכל שניצל סתם. מעולה, מעולה, מעולה. מה עכשיו? שתי מרגרינות. שתי מרגרינות. כן. מעולה, מעולה, מעולה. מעולה סתם איזה יופי, לא ששמרת על הבדים נקיים. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. ואנחנו מוסיפים כוס מיץ תפוזים. מיץ תפוזים, זה המיץ שאתה הכי אוהב, ימי ימי ימי. וחצי כוס סוכר. את עדיין מתעקשת לשים מעט סוכר. רק חצי כוס. רק חצי סוכר. ואנחנו מוסיפים לזה שתיים וניל. זה התפקיד שלי, את זוכרת? בבקשה. שתיים וניל. אחד. שתיים, ואבקת אפייה לא. לא, עכשיו צריך. עכשיו אנחנו לוקחים ארבע ביצים. ארבע ביצים. אנחנו... יופי סם. כמה איזה? שתיים או שתיים? ארבע. כל הכבוד. אנחנו שמים רק את הצהוב. רק את הצהוב. הבנתי. מה, וזהו? ואת הלבן לא משתמשים? עכשיו אני אשתמש פה. לאליס יש כל מיני טכניקות. עכשיו היא שמה... עכשיו אנחנו מפעילים את המיקסר שיערבב את כל המרגרינה, את הפירים, הסוכר. מנפים את הקמח. אז בינתיים אנחנו מנפים את הקמח, זאת אומרת אליס מנפה את הקמח. רגע, איזה יופי, איזה יופי. וואו. זה נראה כמו שלג, אליס. Tombe la neige, ne reviendra pas ce soir. וואו. עכשיו נשים את האבקת אפייה שלנו. האבקת אפייה. שתיים אבקת אפייה. מזיין. ועכשיו למיקסר. בסדר, לא שאני מבין גדול בזה, אבל נראה לי שמי שעובר עם אליס חצי יום ככה, בתור סושף, בתור עוזר קונדיטור, לומד מיד מה לעשות. הנה, היא מכניסה את הכל בפנים. מעולה. אליס, שמתי לב שאת משתמשת במעט מאוד כלים, בתרווד ובמיקסר, זהו. אלה המון המון. ויותר פריך, כי פה יש שתי מרגרינות מחמאה. אליס, מה את עושה עם הלבן של הביצה? עכשיו אנחנו מקציפים אותו כדי למלות את השושנים. כמה ביצים? אין לי מושג. אז יש לנו כאן חלבונים, חצי כוס סוכר ושלוש כפות פודינג. מה זה? זה כמו קרפ שוקולד, רק שהיא שמה על זה מרנג וניל. אינסטנט וניל. אינסטנט וניל. וואי וואי, איזה מושגים. הנה. ועכשיו? גלגלת אותם. בעדינות, ממש. אליס עושה את זה ממש כמו אומן. בעדינות, בעדינות, בעדינות. ככה? אבל זה שילוב של שני מרקמים. של בצק. ושל קצפת. איך זה קרה? זה מסקרן אותי. השילוב הזה, זה מדהים. איזה עדינות צריך. ואני רואה שאת שמה את זה ככה, כי כנראה תהיה לנו הפתעה אחר כך. אפשר לשים גם קצת פזל, גם שוקולדים, סוכריות של שוקולד, אפשר גם בצבעונים. הנה. לא לחתוך עבה. כמה שאפשר, כמה שפחות עבה, יצא יותר טעים. שושנים שלנו מוכנים, עכשיו מכניסים אותם לתנור. תודה.
180 מעלות חום. הכל מוכן, הנה, בבקשה.